מה? אומר, כיוון שלא היו ראויים, האנשים עשו שם עבירות וחטאים, לא היה אפשר את התורה כזאת קדושה לבני אדם הגונים, הם לא היו הגונים. עד שבא אברהם, כבשן האש, מה זה עושה? שיש כלי בבית, שהוא נכנס בו בשר וחלב, או חס ושלום איזה איסור, מה עושים לו? אם זה על האש, אז צריך ליבון באש. אם זה במים, עושים בעגלה, במים רותחים. אומר אברהם, נכנס לתוך האש. יצחק הניח את הצוואר שלו לפני הקדוש ברוך הוא. יעקב כל ימיו עבד הקדוש ברוך הוא. עד שהגיע לדרגות, שתיים את השבטים, ועם ישראל יורדים למצרים. ברור העולם מנהל את העולם, ומוריד את יעקב אבינו בכבוד. אומר המדרש שצריך לרדת למצרים בשל שנאות של ברזל. ומה עשה ברור העולם? שלח את יוסף למצרים. ככה יעקב בא לבן שלו בכבוד גדול. כל זה כדי להגיע לתיקון הגדול, כדי להבין מי זה הקדוש ברוך הוא באמת. אנחנו בפרשות הבאות בזאת שנראה מה זה הבורא התברך. עם כל הצער שהשאיבות של מצרים 210 שנה, אבל מי שילומד נכון את הפרשות האלה מבין שלכל דבר יש סיבה, וכל מה שעושה השם הכל לטובה, הכל לתכלית מיוחדת. גם שנראה דברים נוראים, דברים קשים בחיים, הרי מהתורה לומדים את דרך השם. שאדם רוצה לדעת מה רצון השם יתברך, איך הוא יכול לדעת? את מי הוא ישאל? אדם לומד תורה, אז הוא מגלה את רצון השם. ושמתבוננים בתוך התורה, בתוך הפרשות, רואים איך הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. אז רואים דבר ראשון, שיורדים למצרים, כל זמן שהעם ישראל, השבטים, היו חיים בעם מצרים, שמרו על עצמם, על קדושתם, לא שלטו בהם. רק אחרי שנפטרו השבטים, חשבו להתערב בגויים, הפך ליבם לסנוע, אומר דוד בתהילים כתוב, שהפך את ליבם, שאדם בא להתקרב לגוי, רוצה להיות עם הגויים, מה עושה הקדוש ברוך הוא? הפך ליבם לסנוע. כל מקום היה יהודים, כל פינה, באים לכל מיני מקומות, אתרונים, הכל באים, אין כרטיסים, למה? מי נכנס? יהודים, יהודים, מתרבים, מתרבים, כל מקום, עד שהפך ליבם לסנוע. אחים יקרים, כל פעם שאנחנו התרחקנו מדרך השם, שטיפה סטינו מהכיוון, מהמסילת רכבת, הרכבת היא טובה, היא מצוינת, היא נוסעת, אין לה פקקים, אין רמזורים, הכל, אבל כל זמן שהיא במסילה, אם היא יוצאת מהמסילה, הכל הלך לאיבוד, אי אפשר להגיע לשום מקום. התורה הקדושה זה רצון השם יתברך, והשם יתברך מכוון אותנו כל הזמן במסילה האמיתית, העולה בית אל, זה המסילה של התורה הקדושה. כל פעם שעם ישראל סטו מן הדרך, מה קרה? אז בא הכיוון, הסידור, לחזור לתוך המסילה. אז עם ישראל במצרים, יש כמה סיבות, על פי הקבלה, על פי הפשט. קובלים מסבירים שהאדם הראשון שחטא בעץ הדעת, אחרי שהוא ראה שאשתו גרמה לו לעשות את החטא הגדול לאכול בעץ הדעת, פרש מאשתו. 130 שנה עזב את חווה, עזב את אשתו. איפה הוא היה? בערבת הארץ, שם הוא הלך במצרים, שם הוא נשאר לבד. ללא אישה, ללא כלום. ולכן, האדם הראשון, שאדם חי לבד, זה קורה לו, שקורה לו מקרים לא נעימים, דברים לא טובים, והנשמות שנפגם אדם הראשון, נשארו במצרים. לפי הקבלה, ירדו העם ישראל, דווקא עם ישראל, דווקא הם, לתקן ולהוליד הרבה הרבה ילדים, הרבה נשמות, כל השיבוד, כל הקושי, כדי ללקט את כל הניזוצות שהתפזרו מהאדם הראשון באותו מקום. פי הפשט, גמרא מסכת נדרים, עמד ב' עמוד א', מה אומרת שמה? שלמה ירדו אבותינו למצרים? בגלל שאברהם אבינו שאל, במה אדע כי ירשנה? איך אני אדע בורא עולם? אתה אומר לי, שיהיה לי לזרע, ירשת הארץ. איך אני אדע? במה אדע כי ירשנה? אברהם לא ספק באמונה, חס שלום, איך אני אדע? איך אני אדע שבנה ילכו בדרך השם, אחים יקרים, דבר החשוב ביותר בדור, בכל הדורות, בכל אבא, בכל בית,
שאבא יחנך את בניו לדרך, שימשיכו את הדרך הנכונה, בדרך הארץ, במידות הטובות, ביראת שמיים, בשבת, בכיבוד אב ואם, בכל דרך התורה הקדושה. למען נצווה בתורה אחריו. אז איך אדם, אתה אומר, במדע כי ירשנה? שאלת במדע, יש לך שאלות. אם יש לך שאלות, יש לך ספקות, אז אומר בעולם, ידוע תדע כי גר זרעך בארץ עולהם, ויבדו מבינו 400 שנה בארץ עולהם, בחומר לבנים. רק שאל שאלה. שאלת שאלה, תקבל תשובה. יש לך ספקות על בורא העולם, איך, מה? לא שאברהם בדרגה שלו, זה אצלו זה היה כביכול חטא. מסבירים, מפרשים. אברהם אבינו, מה זאת אומרת? מה התשובה? שאלתי שאלה, מה התשובה בזה? מה, זה עונשים, מכות? שהבנים ירדו למצרים, יקבלו מכות ועינויים. מה התשובה לשאלה? עדיין השאלה במקומה עומדת, המלך ירשנה. אז מה אם הבנים יסבלו ויהיה להם איסורים? אז זה התשובה? אז בזה נעזבי בעזרת השם יתברך. אומר המהר"ל, המהר"ל מפראג, אומר, שאברהם אבינו שאל השאלה הזאת, אז הוא למשל למה דבר דומה? הוא אומר, היה איזה אדם שקנה איזה עציץ, עציץ מיוחד, ככה עץ, פירות, אחר הפרי שהוא מאוד אהב, ואמר, אני אגדל אותו, אשתול אותו בגינה, ואחת הפירות שלו ייהנה מהמתיקות, מהדברים, מהצל, אני אבחר עץ מיוחד. ואז מה עשה? שאלת האנשים, אולי אתם מבינים? בעץ הזה, מה אתם אומרים? אומרים לו, זה נראה יפה, זה נראה טוב. אבל אתה צריך ללכת אדם שהוא מקצועי בדברים האלה. איזה אדם שבקי בכל התכונות של העצים. אגרונום, תראה איזה הוא בקי בשורשים, בפירות. תלך אליו. הלך אליו עם העציץ. מסתכל, אומר לו, שמה, הוא נראה יפה, אבל זה לא אומר כלום. כדי לקבוע אם העץ הזה יהיה טוב או לא טוב, עוד כמה שנים ייתן פירות טובים, מתוקים, צריך להסתכל בשורשים שלו, באדמה. אמר לו, אותו אדם פשוט, אני לא מבין מה הבעיה. הרי את השורשים אני לא אוכל אף פעם. אני אוכל את הפירות, והוא יפה, והוא ישר, מה הבעיה? לא, לא הבנת. אם בשורשים יש נקודה שחורה, אז הכל יהיה לא טוב. גילו את האדמה מהשורשים, ואז הוא ראה נקודות שחורות, אמר, עץ הזה לא טוב, אל תיגע בו. והוא התחיל לצחוק ולגלג עליו. הוא לא הבין איזה שטיות. זה אגרונום, מה לו ולעצים? שתל את העץ, אחרי כמה שנים יוצא לפירות, מתרגבים מהר, מטליעים, מרים, לא מתוקים. ואז הוא הביא שהוא טעה. אם השורשים הם לא טובים, אז עם אלה גם בפירות יש בעיה. כי לא מסתכלים על הדבר, על הפרי ממש, רק על הפרי. תסתכל על השורשים, איפה זה יוצא? אומר המהר"ל מפראג, אם אברהם אבינו שהוא השורש של עם ישראל, הוא ההתחלה, הוא הכוח גדול, מוסר הנפש לכבוד השם יתברך, יש לך איזו שאלה קטנה שבקטנות, כלפי אברהם זו שאלה דקה מאוד. אז בפירות של הילדים שלך זה חמור, עם הזמן, עם הזמן, עם הזמן, הם יתקררו ויגיעו לאחד ושאלות שאלות כאלה לכפירה, לכן ידוע תדע, כי גר יהיה זרע בארץ לא להם, יבדו רמה 400 שנה, ואז מה יהיה? אומר, הילדי שירדו למצרים, השתעבדו את כוח של שעבוד, את כוח הצער הגדול, ומשם מבקשו את הקדוש ברוך הוא שחינכת אותם, ואני אתגלה אליהם. הבורא יתברך, כביכול מכביד על עם ישראל את מצרים. נהיה קושי גדול, שעבוד, צרות. אבל מי שמתבונן בפרשה רואה איך השם לפני, איך אמר מסכת מגילה אומרת, לפני שהשם בורא, בורא את המכה, לפני שאתה נותן מכה, בורא את התרופה. ולכן, שהיה גזרה, כל הבן הילוד, בו בא הפרעה גוזר גזרות, בא למדינות העבריות, אומר להם, בילדכם את העבריות, ראיתם על האובניים, בנו ועמיתם אותו, ממתי וחיה. אמר, ככה תעשו. אם זה בן, תן לכם סימן, אומר את הגמרא. אם זה בן, אז הוא נולד עם הפנים למטה, ישר תהרגו אותו שמה, שלא ירגישו שאתם הרגתם אותו. ואם זה בת עם הפנים למטה, תחיו אותה. למה? אומרים שהרי כתוב, וירבו ויזו מאוד מאוד מאוד, שש בקרס אחת, שישים בקרס, כמו דגים, והיו חזקים, מצוינים עם ישראל היו, לא איזה חלשים, לא אנשים שהם חלשים ובעיות, לא, כולם חזקים היו. אז אומר,
אמר פרות, הבני תהרגו. כי הוא ראה בכוכבים, אמרו לו, החוזים בכוכבים, שיצא איזה יהודי אחד, ילד אחד מהעבריים, שהוא יערוס את כל מצרים. ואז מה אמר? טוב. ומה הוא יערוס? במים. במים אני יערוג את כל הילדים של העבריים האלה במים. ככה אמר פרו. אז למה את הבנות לא? הוא אומר, כי בנות תראה איזה זה, זה זן טוב זה. כל אחד מביא אשש בקרס אחת, אני אקח אותם אלינו. והוא לא יודע שיהודיה שמביאה בן עם חס ושלום, זה הידי גוי, גם זה גם כן יהודי. לעולם אי אפשר להכחיש, גם איפה שהוא רצה להכחיש, עם ישראל היה נשאר. אבל מה עשה הקדוש ברוך הוא השתבח שמו? היהודים הלכו וברחו ולא, נכון, עבודה קשה, הפרך, אבל מה? אומר המדרש, מה עושה רצותה? שהאנשים הצדקניות, עם כל הקושי של הגברים, כל השעבוד, הלכו ולנהר, הורידו דלי מים, אחד התמלא חצי דגים, חצי מים, מרתיחו את המים, והכינו לו מאכל, ואיפרו את עצמם. ובאו לפני הבעלים ואמרו להם, מה אתה, תראה זה יפה, אני, והיו גורמים להם כדי להביא עוד ילדים, עם כל הקושי, עם כל השעבוד. נו מה, סתם יבואו ילדים ויהרגו אותם. מה עשו? הלכו לאותו חייר, ושם ילדו את הילדים שלהם. ביער שם, שנאמר, תחת התפוח אורתיך, שם חיבלתך, שם ילדתך. בשיר השירים, שם, תחת העצים, שם ילדו. המצרים ראו אותו, ואומר המדרש, ראו אותם. באו לקחת להרוג את הילדים, ומה עושה הבורא יתברך, אחים יקרים? משקע את התינוקות בתוך האדמה. בתוך האדמה, באים המצרים, רואים שנבלעים בתוך האדמה, הביאו מחרשות לחוש את האדמה כדי להרוג את התינוקות. ואז רואים שלא מצליחים, הביאו יותר ארוך, כן, מחרשה יותר ארוכה כדי להרוג את התינוקות. על גבי חרשו חורשים, העריכו מעניתם, העריכו את אותם ברזלים כדי להראות תינוקות. ובורא העולם שומר עליהם, מאכיל אותם, שומר על עם ישראל. וכל הבן היו להיות השליחון, והנה, אמרם אבא של משה רבנו, אבא של מרים ואהרון, אומר כנראה חבל, סתם אנחנו טורחים, מביא ילדים לעולם והורגים אותם, רוצחים אותם, וככה מצערים את עם ישראל. מה עשה? עמד וגירש את אשתו. התגרש. מי לא רואה? גדול הדור, מתגרש. כולם התגרשו גם כן. ואז אמרה לו מרים, הבת של עמרם, אחות של משה רבנו, אומרת לו, אבא, אני יכולה להגיד לך משהו במחילה? אומר לה, כן איתי. גזירתך קשה מגזירה של פרעה. למה? היא אומרת, גזירתו של פרעה, ספק מתקיים, ספק לא מתקיים. יש אפשר לברוח, אפשר להציל, גם אם לא, יש בנות, הבנות יחיו. פרעה גזר על העולם הזה, אתה גזרת העולם הבא. זאת אומרת, יהודי שבא לעולם, חי אפילו חס שלום דקה, שעה, יש לו עולם הבא. אבל אתה גזרת, אפילו לבוא לעולם, גזר שלא יבואו לעולם, אבא. ואני גם ראיתי ברוך הקודש שיהיה לך בן שיושיע את עם ישראל. מה? את תגידי מה לעשות? חס ושלום. דברי אמת ניכרים. אם ילד אומר לך דבר אמת, תקבל אותו. הלך, שמע לביתו, הלך והחזיר את אשתו, כולם החזירו את הנשים שלהם. והתעברה אמא שלו, אשתו, ונולד משה רבנו, תוך 6 חודשים. והם מצניעים אותו, מחביאים אותו, עד שלא היה אפשר, שמו אותו ביאור. ואז אותו יום אמרו לפרעה אותו יום, היום נולד המושיע של ישראל, חולי יהודים, אם זה מהמצרים, אם זה מהיהודים. ואז אמר פרעה, כל בן תזרקו ליאור, כל בן, לא משנה, מצרי יהודי ליאור. טוב, מה עושים? אבא של בתיה מכה אותה, אומר לה, איפה? תן לה מכה על ראשה, איפה? איפה מה שאמרת? איפה הנבואה? תצב מרחוק, אם חכה, אחרג על לראות מה יקרה לו, מה יהיה עם משה רבנו? והנה, חורה היא ראתה ברוך הקודש שיהיה משיח, אבל תראה איזה גזירה קשה, עכשיו יראו את התיבה, עשו לו תיבת גומס, שמו אותו בפנים, מה יהיה משה ילד קטן? ופתאום אותו יום השתבח שמו בורא העולם, עילת העילות וסיבת הסיבות, באותו זמן שמשה רבנו באותו יום, באותם הרגעים שהושלח ליאור, בתיה בת פרעה יורדת לרחוץ. אבותינו אומרים, ידע להתגייר, לרחוץ מגאולי אביה, מעבודה זרה,
היא ראתה שמענים את עם ישראל. מה הם רוצים מהם? מה הם רוצים מהיהודים האלה? מהדתיים? מה רוצים מהדתיים האלה? מעניין מה יש להם. והיא רואה אותם שהם שמחים, מביאים עוד ילד, נלחמים. הם לא שבורים. הם לא עם ראש למטה, מה שלומך? זיפט. איך אתה מרגיש? על הפנים. מה פתאום? יהודי ירא שמיים יודע שכל דאביד רחמנא לטב אביד. גם שאני לא מבין, גם שקשה לי, גם שאני לא יודע מה קורה, מה עם הזיווג שלי, מתי יהיה ילדים, מתי יהיה בסדר, מתי יש שלום בית, מתי יהיה פרנסה, אלף שאלות. תאמץ, תדל. אבל ודאי כל דאביד רחמנא לטב אביד. היא אמרה, זה עם מיוחד זה, זה לא עם רגיל. חקרה והלכה להתגייר באותו יום, באותם הרגעים, מכוון בורא, כל דבר מכוון, השם יתברך בדיוק. הוא מנהל את העולם. והיא יורדת, יורדת ליאור ורואה את הטבעה. ומה היא עושה? שולחת את המטה, שולחת את המטה. שולחת את היד שלה. אמה? ונעשה נס. משתרבת לה היד, נעת ארוכה, ארוכה, עד שמגיע לטבעה. אדם עושה השתדלות, תמצות, לא עליך המלאכה לגמור. אתה עושה מה שאתה צריך לעשות, השם ימשיך הלאה. רואים את זה בכל התורה כולה, אדם מתחיל, תתחיל, תראה לשם שאתה מתחיל. שאברהם הגיע למצרים בפעם הראשונה, שהגיע אברהם עם שרה למצרים, מחביא את שרה, אומר, אמרי לה אחותי את, שם אותה בתוך התיבה. לא הבנתי. אתה תגיד שאמרי לה אחותי את, בסדר אחותי, יקחו לך את אשתך אבל. לא יארגו אותך, טוב, אם הייתי שורקים את בעלה, אבל אם אתה אחותי, לא יארגו אותי. אברהם, אבל יקחו לך את אשתך. אז מה הועלת במה שאמרת, תגיד לי שאת אחותי. לא יארגו, אבל יקחו לך את האישה שלך. ראיתי מסבירים. הוא אומר, אני עושה מה שאני יכול לעשות. מה אני יכול? צריך למצרים, יש רעה ואין לי ברירה. אני בא למצרים, מחביא את שרה, מגלים אותה, אומר, תגידי אחותי את. השם, עשיתי כמה שאני יכול. מכאן ואילך, השם עושה. זה דרך שלה, של האבות, להראות לנו, אתה עושה מה שאתה יכול. אתה בא להתפלל, אתה הולך ללמוד תורה, אתה פותח משהו, איזה שיעור, לאנשים לא באים, רק שתי אנשים. תמשיך. אל תתייאש. תיזהר מהאויב הגדול של האדם, זה הייאוש. כי תצא למלחמה על אויביך. מה זה אויביך, ראשי תיבות? אין ייאוש בעולם כלל. אל תתייאש. גם בתיה לך להתייאש, גם מרים לך להתייאש, כולם להתייאש. לא. הולכת בתיה, משה שולחת את היד שלה ומוציאה את משה רבנו. והוא בוחר, רעב, מביאה מצריות, תניקו אותו, תניקו אותו. משה רבנו לא פותח את הפה לאכול. למה? פה שעתיד לדבר עם השכינה יאכל חלב תמה. פיקוח נפש, אני לא אשתה מהחלב, ילד קטן, 6 חודשים. ואז היא לא מצליחה למצוא, היא מפחדת, הוא לא רוצה לאכול. ואז ניגשת מרים, אומרת לה, אני אחפש אחי, אישה יהודיה שתניק אותו. ואז היא מביאה את מי? את אמא שלו, שוכבת. ואז היא רואה שהוא אוכל. רגע, אבל הגברת, את יהודיה, אין לכם מה לאכול? אז בואי, מהמלך, קחי תלושים, תקני מה שצריך, אגוזים, שקדים, תאכלי טוב, שתי בירה, כל דברים שמושים חלב, שהילד זה יהיה בריא, תאכלי רק דברים בריאים. ותקבלי שמירה ותגורי בארמון, והכל בסדר. מאיפה גודל משה רבנו, אחים יקרים? רק להתבונן, איך בורא עולם. כתוב, בכל דור ודור, עומדים עלינו חלותינו, והקדוש ברוך הוא, מצילנו מידם. פעם שמעתי פירוש, מה זה מידם? מה זה מידם? הם באים להרוג אותנו, והשם מצילים מהיד שלהם. הוא אומר, לא, פירוש נפלא. הם רוצים, מתכננים להרוג, ולרצוח, ולעשות דברים רעים. אבל מצילנו מידם. הידיים שלהם הם מצילות. מי גידל משה רבנו? מי זה שגידל בתוך הבית, האכיל אותו, הזכה אותו, דאג לו, נתן לו גיוני מלכות, כבוד מלכים, נהיה משה רבנו. מאיך זה? בתוך הבית של פרעה. אתה כפוי טובה, לא מכיר, מי זה, מי זה, לא ידע את יוסף, מי זה יוסף? לא מכיר, אתה לא מכיר את יוסף, אתה כפוי טובה. חייך שבתוך הבית שלך יגדל האדם שתגדל אותו, תשקה אותו, תאכיל אותו, הכל. והוא יחזיר לך בדיוק מה שאתה עשית, שאתה לא מכיר מי זה יוסף. משה רבנו גודל בתוך הארמון, ואז אומר המדרש, שיום אחד נגע משה בכתר של משה רבנו, בכתר של פרעה, אמרו לו, השרים שלא יודע לך, זה יגיע לך את המלכות. מה? מיד לגעת החרב, עכשיו אני אוהב אותו. אמרתי, לא, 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 בוא, אולי בטעות זה ילד.
נעשו לו מבדק, הוא אומר למדרש, נעשו לו מבדק. בוא נראה אם זה ילד או לא ילד. אם זה ילד חכם, אז צריך להיזהר. אם זה טיפש, אפשר להשאיר אותו. הביאו שתי קערות, אחד של זהב ואחד של גרחנים רותחים. שתי ככה צבע זוהר. בוא נראה מה יעשה הילד. משה רבנו בא לקחת מהזהב, בא מלאך והסיט את ידו לאן? לתוך הגחלים. נוגע בגחל, שם על הפה שלו. ונכווה. ומאז הוא נהיה כבד פה וכבד לשון. משה רבנו. ראיתי מסבירי למה נשרף לו השפתיים. על מה? מה העניין? מה החטא הקטן הזה אין לזה? לא יודע איפה הפירוש הזה, אבל ככה שמעתי פעם. שאותם טיפות שניסו לתת לו להניק אותו בכוח, נגע לו בפה, זה תיאר לו את הפה מהדבר הזה. עוד סיבה, משה רבנו עתיד לתת תורה לעם ישראל. הר סיני, יבוא משה רבנו, יהיה לו פה ממולח, חריף. יגידו, משה רבנו היה כזה חריף בדיבור, עד כדי כך שאבותינו לא, הוא מכר אותם, הוא עבד עליהם כביכול חס ושלום, ונתן להם את התורה הקדושה. אומר משה רבנו, כבר פה ובדשון, בקושי יכל לדבר, בקושי, ואף על פי כן מה? עם ישראל אמרו נעשה ונשמע. עוד סיבה אחים יקרים. אמר להם משה רבנו יוסף פרשה, בסוף הפרשה שהוא משביע את עם ישראל ואומר להם שפקוד יפקוד אלוקים אתכם מזה. ראיתם את עצמותיי. משביע אותם יוסף שהם יוצאים ממצרים הם צריכים למה? להוציא אותם, יקחו אותו ביחד. וישבע יוסף את בני ישראל אמור, פקוד יפקוד אלוקים אתכם והייתם את עצמותיי מזה. עם ישראל יודעים, המשפט של הגאולה, איזה, מה המשפט? פקוד יפקוד. כולם מחכים, בתלמוד תורה, ילדים קטנים, כולם שרים, פקוד יפקוד, פקוד יפקוד, שירים, כל מיני דברים, פתגמים. ומי זה המשיח? איך נדע מי זה המשיח? כל אחד אומר פקוד יפקוד. כשמשה רבנו מגיע, אחרי שהשם מתגלה בסנה, וירא כי שר לראות, משה רבנו בא לראות את הסנה בוער, וירא כי שר לראות, אומר רש"י, מה זה שר לראות? מי לא רואה? אתה רואה עדיו אש, אתה רואה כל כך דברים מוזרים, אתה לא, זה סקרנות. אומר משה רבנו, לא, שהוא היה במצרים וראה שמרביצים ליהודים, מעבידים אותם, שר לראות בסבלותם, אוי מי יתנני תחת אוי לי עליכם, בוכה עליהם, כואב לו על עם ישראל. הגזרה שווה שר שר, שם הוא שר לראות הסבל, פה הוא שר לראות השם מתגלה אליו ואומר לו, לך לעם ישראל, לך תגיד להם שאני מושיע אותם. כשרבנו בא עם כל מה שאמר לו הקדוש ברוך הוא, כל הניסים, ואז אומר להם, דבר איתם, לא מבינים מה הוא מדבר, כי הוא גבד פה, הוא גבד לשון, הפה אין לו דתלנת, לשון שלו שרופה, אותיות דתלנת שרופות לו, בומיו של השפתיים, הוא לא יכול להגיד, איך הוא יגיד? אין לו לא פקוד, לא דלת. יגיד להם, הכל, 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 הכל. ככה צריך להגיד, אין לו לא, לא שפתיים, לא לשון. שרוף לו הפה. אבל מה לעשות? ברור העולם, מי שם פה לאדם? מגיע משה רבנו ואומר להם, פקוד יפקוד אלוקים אתכם. אומר להם פורד, משה רבנו, שמגיע הגאולה, אומר להם, את הלשון פקוד יפקוד. זה שלא יכול לדבר, זה שאין לו את האותיות האלה בכלל. אז ככה, ויאמן העם, האמינו. אחים יקרים, בתוך הבית שלהם, בתוך מצרים, בורא עולם שותן להם את מה? את המשיח של עם ישראל. רואים בפרשה, אחים יקרים, שמשה רבנו אומר, אולי לא יאמינו לי, לא יאמינו. עם ישראל לא יאמינו. הוא אומר, למה לא יאמינו? ראיתי בלקח טוב. למה לא יאמינו? הוא אומר, הרי ידעו שהגזרה שדיברנו בהתחלה, 400 שנה, 400 שנה גזרה, זה לא לכמה זמן, שנתיים, שלוש. אם בורא עולם 400 שנה, זה בדיוק, זה על השנייה, זה מדוד. לא פחות ולא יותר. אז הם לא יאמינו לי. אתה אומר לי, תלך לעם ישראל, תגיד להם, אלוקי אבותיכם התגלה אליי, הגיעה הגאולה. הרי כתוב שבתה שבעתם אל האלוקים, הצער, שיהודי מצטער ומתפעל לקדוש ברוך הוא, זה עולה עד השמיים. קורע את הריקים, שאתה מפה אום כדליבה, עונה השם יכול שקראו באמת, את קורא באמת, זה מגיע עד השמיים. עם דמעות בכלל, זה מחלחל, זה עובר, שערי דניה לא ננעלו. הוא אומר, בורא עולם תגאל אותם. רגע, אבל איך? לא עבר עדיין. רק רדו, שרדו. מה זה רדו? 210 שנה עבר. עוד לא עבר 400 שנה, אז איך אפשר לגאול אותם לפני הזמן? הם לא יאמינו.
באמת איך זה יכול להיות? אם התורה אמרה 400 שנה, אז איך זה יכול להיות ש-210 שנה זה מספיק? אומר השיא, בסרט מגילה ועל החומש, הוא אומר שהחשבון התחיל, תיגר יהיה זרחה בארץ לא להם, זה התחיל מאיפה? מלידת יצחק. בורא עולם השתבח שמו שמחשיב את הדבר, רוצה להחשיב את טובה, הוא יהפוך את הכל לטובת עם ישראל. ולכן הוא החשיב את הגלות של עם ישראל, של יעקב ללבן. למה הוא לרבי של לבן? תהי לשבת בשקט, אוי ואבוי, יעקב, ביקש תשב בשלווה. מה בשלווה? אם תחי בתחייה בשלווה, אז עם ישראל שרו במצרים, ואמרו רבותינו, אם יישארו עוד רגע אחד במצרים, לא ייצאו לעולם משם לטומאה. לכן אתה מבקש שלווה, מיד קפץ רוחו של יוסף, יוסף יורד למצרים, שוב ממשיכה הגלות, הגלות, כדי שיחשב, שלא יהיה הפסק, מזמן של לידת יצחק, עד שבגיע משה רבנו. עוד ביום מסביר שמה, הוא אומר, הרי אדם בא לעבוד באיזשהו מקום, בוא תנקן לבית הכנסת קדוש, בוא תעבוד כאן. כמה אתה לוקח לשעה? אני לוקח 30 שקל לשעה. תשמע, יש פה דרשה עוד שעתיים. אם תעבוד פה ארבע שעות, זה לא טוב. צריך לנקות פה מהר מהר כדי שיהיה נקי לדרשה. אתה יכול לעשות את זה מהר? קח 150 שקל. בסדר? תעבוד מהר, קבלנות. תעבוד שעתיים, קח קבלנות. בסדר? פתאום הוא מתחיל לעבוד, מרים, שדב, רץ. בא חבר שלו, מה קרה? אתה התחלת לעבוד מהר, מה יש לך? אומר, תשמע, אני מקבל עבור שעה, שעה וחצי, שעתיים, מחיר של ארבע שעות, חמש שעות, אז בטח שאני אעבוד מהר. תן, הכל טוב. אבל תכף אתה מתעייף, הוא אומר, נכון, עובד קשה, עובד בלחץ, אבל אני אסיים יותר מהר, אני ארוויח את הכסף מכה אחת. הוא אומר, עם ישראל, במצרים, שבא משה רבנו והתגלה, פתאום תכבד העבודה. משה רבנו לא מבין מה קורה פה, רבנו של העולם. אמרת לי, לך תיגוע את עם ישראל, והצל לא הצלת. הוא אומר, אתה חושב שזה לא הצלתי? זה ההצלה! זה ההצלה? אנחנו מסתכלים על החומש, על התורה, ופתאום נכבד העבודה, אין קש, אין לבנים, נהיה צער, היום ונורא, נהיה כעס על משה רבנו, צעקו עליו, הקפידו עליו. ריבונו של עולם, אתה שולח אותי לגאול, ואתה לא גואל. זה בעצמו הגאולה. שפתאום נהיה קושי בעבודה, שהוא יותר קשה, פתאום מתחזק הצירים. חבלי לידה, הריון זה דבר, בהתחלה זה קל, אחרי זה לא מרגישים טוב, אחרי זה כבד, אחרי זה בסוף צירי לידה, אבל אחרי זה מגיע ילד. ככה זה חבלי משיח, חבלי לידה. בהתחלה זה היה איסורים, אחרי זה יישא עוד יותר, עוד יותר, עד שהשתעבדו עם ישראל בכזה פרך. איפה הגאולה? זה הגאולה. שנכבד העבודה, נהיה קושי גדול, אז זה מקרב את הקץ. זה מקרב, זה מעמיס, מעמיס, כדי שיגיע הזמן שבתוך 210 שנה אפשר לצאת ממצרים. ואת זה אנחנו לא, את זה אנחנו לא מבינים. משה רבנו שאל, למה הרעות על עמך סוף הפרשה עד כדי כך? הוא שואל, לא הבנתי למה, השם. לא הבנת? אברהם, יצחק ויעקב שנים עובדו אותי. בתוך האש, בתוך רעב, בתוך גלויות, בתוך עניות, בתוך איסורים, בתוך להקות הבן שלו. לא שאלו שאלה אחת. ואתה שואל, אתה תראה את הגאולה, עכשיו אתה תראה. אומר רש"י, עכשיו תראה, אבל עתיד לבוא לא תראה. אתה מערער על מידותיי? הרי עיקר הירידה למצרים זה כדי לקבל את האמונה, כדי לדעת שבורא העולם הוא השליט על כל דבר ודבר, על כל פרט ופרט בבריאה. אתה שואל, למה? הרי אני מכין את הגאולה עכשיו, זה המטרה. בורא העולם, אומר למשה, עכשיו תראה, אבל אחרי זה לא תראה. כפי אדם רואה דבר, לא ברור, לא ברור מול הדבר, ריבונו של עולם. אני לא מצליח להבין, איך זה יכול להיות? ברור עולם, כל מיני דברים, למה התינוק הזה סובל, למה התינוק הזה מת. תראה, יש מדרש שאומר, שתינוק אחד, משה רבנו ראה, ששיקרו אותו בתוך התית. אמר ריבונו של עולם, אני יכול להוציא אותו, כואב לי הלב עליו. מה עשה משה רבנו? הוציא אותו מתוך הלבנים. קראו לו מיכה. נו, גידל אותו משה רבנו. משה רבנו עולה לשמיים, מקבל את התורה, את הלוחות. הוא אומר לו, בורא עולם, רד, רד, כי שיחת עמך. עמך ולא עמים, אז זה לא עם שלך, בורא עולם. עכשיו, אם זה עושים עבירות, זה העם שלי? אמר לו, אותו אחד שריחמת עליו, אותו נשמה שחשבת שהיא חבל עליה, נכון?
תראה מה הוא עשה את העגל, הוא זה שגרם שיצא את העגל הזה, את העבודה זרה. אומר האריזה על כל הנשמות שמתו בתוך היאור, בתוך התית, שרצח אותם פרו. זה נשמות שהם צריכים לעבור תיקון. איזה נשמות אלה? נשמות של נוח, נשמות של דור הפלגה, נשמות של שכם. כל אלה נשמות שצריכים לעבור בורא עולם, הרי רוצה שכל העולם יגיע לתיקון שלו. תעזב אותי, תן לי מה שאני רוצה, לעשות מה שבא לי בחיים שלי. הוא אומר לא. האדם חייב להגיע בסוף התכלית השלמה שלו. להגיע, אתה לא רוצה, הוא לא רוצה להגיע בדרך כזאת, בורא עולם מסובב אותו עוד פעם, ועוד פעם יבוא לעולם, כמו שאומר ביום כיפור, מביא השאר ציון, למה קוראים את יונה? יונה הנביא. יונה בורח מהשם לפה, הוא בורח מהים, וזורקים אותו תוך הים, בא לי ואתה בולע אותו. בסוף יונה הולך ומתנבא. אתה רוצה לברוח ממני, אומר לו בורא עולם. ממני אתה רוצה לברוח? בסוף עשית מה שאמרתי לך. הוא אומר, החפץ חיים שם בשער הציון. הוא אומר, תדע לך, אתה רוצה לברוח מהשם, אין לי כוח, תעזוב, ככה השם ברא אותי, ככה אני אשאר. לא. השם מצפה מכל אחד מאיתנו לקום ולהתעורר, לקום לעשות מעשים טובים. אבל אני ככה, אני אין לי כעסן, אני רגזן, אני דיכאוני, לא. תעקור את זה, תשנה את זה. אין דבר כזה. האדם חייב לעבוד על עצמו כל ימיו. כל החיים של האדם צריך לעבוד ולעבוד, איך אני עוקר את הדברים הרעים ממני. כמו שיש מדרש, מדרש אומר שהיה איזה גוי אחד שרצה לראות משה רבנו במדבר, מי זה משה רבנו? מי זה משה רבנו? השלח שציירו את הפרצוף שלו, הוא היה בקיא בתורת הפרצוף, לראות ציור, והוא מזהה בדיוק מי זה משה רבנו, מי זה הבן אדם הזה לפניך. ציירו לו, הלכו למדבר ציירים, ציירו את משה רבנו, מסתכל, אמר, אתם משקרים עליי. האדם ששמעתי עליו שהוא במדבר, סבלני, ענב, הולך עם דור, עם אלפי, מאות אלפי אנשים במדבר, סבלנות, הכל. זה הציור, כזה אדם, כעסן, רגזן, כל הדברים הרעים שבעולם אני רואה על הפרצוף שלו, לא יכול להיות. שלח עוד צייר, גם הוא ציור, אותו ציור. אמר, אין אמונה באף אחד. יצא אותו גוי, אותו מלך, אומר המדרש, מביא את זה בסוף, סוף מסכת קידושין. ותפארת ישראל יוצרות שמה, על הפסוק אותו שרופים לגיהנם, שם מביא את המדרש הזה. ואומר, שאותו גוי יצא לראות את משה רבנו. ואז הוא רואה אותו ומתפלא. הוא אומר לו, אני מתפלא, איך זה יכול להיות? אומר לו, משה רבנו, מה אתה מתפלא? מה אתה מתפלא? אמר לו, אני רואה על הפרצוף שלך, תווה הפרצוף, מידות שכביכול להם בך, מידות רעות, כעסן, רגזן, נקמן, הכל. אמר לו, משה רבנו, ודאי, מה השאלה? כל מה שאתה רואה זה נכון. אמר לו, אז איך מה שאני שומע עליך? איך זה יכול להיות שאתה מנהיג על שלם? בכזה ענבה, בכזה דרך. אמר לו, אם הייתי נולד אדם ענב, הייתי נולד אדם עדין, אדם רגוע, אדם שלב, אדם טוב, אדם חביב. אז מה העבודה שאני, בורא עולם אומר, והאיש משה ענב מכל אדם אשר על פני האדמה? יבוא אחד להגיד, אם היה לו את הצבע שלי, משה רבנו, היה ענב? וואי, מה הוא היה משה רבנו? אומר לו משה רבנו, אז מה השבח שלי, אם הייתי נולד מעיקר ככה אדם, אז מה השם משבח אותי? מה השם התפאר? מה עשיתי פה? אלא מה כל הזמן, כל ימיו של משה רבנו עבד ועבד ושינה ועקר? זה עבודה שכתוב על הרבם ורבנו עד כך. אנחנו ישראל. מלך לא רק פעם לדורות בעצם לצרים שנבין מי זה הקדוש ברוך הוא שכמה כל דבר הוא יכול הוא שולט הכל העולם אין דבר שהוא לא קובע בו הוא יחליט מתי אדם יתגייר מתי יוצא משה רבינו, מתי הוא יבלד מתי פרו ייקח אותו יבוא המהלך יגע בו, הכל הכל הייתי מעשה לפני שהתחילה הקורונה היה עשירים מאוד בארצות הברית, עוסקים בנדלן וכל אחד היה אחראי על הקנייה, אחד היה אחראי על הבירור, על חקירה, אחד על התנאים, כל אחד היה שם אחרי משהו אחר, כל אחד בתחום שלו ירא שמיים אמיתיים היו
מצוות, קלה כבחמורה, בכל מקום שהיו בעסקים, פללו, מנחה, שחרית, לא ויתרו על כלום. והנה יום אחד, התגלה לאוזנם שיש איזה בניין אחד, איזה 500 דירות, מקום, עסק, במחיר לא יאומן כי יסופר. לקחו מתווך אחד ידוע, חריף, גוי, ואמרו לו, הנה, על החשבון, $250,000. זה הבניין שלנו. תקשיב טוב. תקבל כסף טוב מאיתנו. כמה שיגביעו, תקשר, נגביע גם אנחנו. כל מחיר. טוב, בסדר גמור. נתנו לו את $250,000 על החשבון, ויצא לדרך. תקשר אליהם, תשמעו, הרימו מהלכת המחיר. תרים, גם אנחנו מגביעים. טוב, בסדר. הם מובילים, מובילים. עוד פעם מתקשר. רבותיי, זה השיר אחד מדנמרק. נתן הצעד מחיר. גבוהה יותר משלכם. תגביע. והנה יום אחד הם מתקשרים אליו, מה קורה? אומר, בואו, סליחה, יש לכם עברה בנקאית, קחו את $250,000. למה, מה קרה? מישהו קנה את הבניין, את כל המבנה הענק הזה. מה? אבל אמרנו לך שזה שלנו, ויש לך מקדמה, הכל. למה, מה שמו, הוא העלה מחיר, משהו, לא הייתם עומדים בזה. לא הייתם קונים את זה. לכן לא התקשרתי. כך הוא אומר את זה לאח, שהוא היה איתו בקשר. אותו אח באלן, מנסה להתווכח איתו, אומר, שמה, אין מה לדבר. סגור העסקה, נגמר הסיפור. תצטער. אמר, תראה, אני אמרתי לו, אבל... רגע. מה אני מצטער? מה אני? למה? אני קובע. המתווך קובע. יש אחד בשמיים שקובע את הכל. הוא יודע שזה לא טוב לי. אני בטוח, זה כל לטובה. אמר, טוב. איך, טוב, אז אני מבין את זה, אבל איך אני אגיד לאחים שלי? שאותה עסקה עצומה שדיברנו וחשבנו, דיברנו עם הבנקים, הכל, מה עושים? קשה לאחד האחים, אמרו, תשמע טוב, תזור לחיים, או לחיים, לחיים, נו, בידינו? אמרנו לו, בידינו אור, אור ואש, אבל הדירה, הבניין, לא אצלנו. מה? אמר, אני עשיתי את כל מה שאפשר, הסברתי לו הכל, אבל הוא אמר שהוא מכר אותה, מחיר גבוה, לא היינו... מה? אתה מנהל, אני מנהל. בורא עולם, מנהיג את העולם. הוא עשה את זה, והכל לטובה. לחיים, אחי היקר, הכל לטובה. ככה אחת אישי, ככה האמינו. עובר חודשיים, אחים יקרים, ואז התחילה הקורונה. הבנקים סגרו את כל האפשרויות של משכנתאות, הכל. אי אפשר, לא נותנים לאף אחד. ראו שהעולם הכל משתולל, כל העולם. לא הסכימו לשחרר כסף. וכל המהלך שלהם היה לתת מקדמה על החשבון, ולקחת הלוואות מהבנק, משכנתה מהבנק, משכנתאות. ומי ייתן להם את הכסף הזה? היה מפסידים $250,000 יחד לתאום היה הולך. גם העסקה וגם הכסף. ואז עשו באמת, עשו ביניהם עוד פעם לחיים אמיתי שהבינו איך הקדוש ברוך הוא, נכון שזה היה שחור ורב אמר, אבל איך בורא העולם השתבח שמו, הפך להם את הסבל הגדול. למה? לישועה שלו, שלא יצאו את הכסף שלהם. אחים יקרים, לא רק בזמן התורה, שהתורה מספרת כביכול לקדוש ברוך הוא, אלא בכל דור ודור, בכל רגע ורגע. אומר פרעה, מי זה השם אשר אשמע בקולו? אני לא מכיר את השם, מי זה השם? מסתכל ברשימה, אלו, ואיר ואיר לפרעה, מסתכל ברשימה של המתנות. לא קיבלתי מתנה מהשם, לא מכיר מי זה השם אשר אשמע בקולו. ראיתי מעשה יפה מאוד. אומר, פעם אחת, היה איזה גביר אחד מאוד חשוב אצל היהודים, חוץ לארץ. שהיה דואג להם, אם היה איזה גזרות או דברים ביניהם הגויים, הוא היה מקושר, היה עשיר גדול, וכל דבר היה הולך לפריץ, מבטא את הגזרה, משחד אותם, מדבר איתם, יודע בדיוק איך לטפל בכל הבעיות של עם ישראל, עם הגזרות של הגויים. ויום אחד, הנה, היה לו הזכרה של אבא שלו. שיש הזכרה, עושים קדיש, סעודה, ועולה התורה. אבל זה היה ביום שלישי. הוא בא לגבאי, אמר לו, שמע, יום שלישי, יש אזכרה לאבא שלו, והוא רוצה לעלות על ספר תורה שלישי. להגיד, קדיש, השכבה. אמר לו, בשמחה, תעלה ביום שני, או בשבת, או חמישי אחרי זה. מה אתה לא מבין? אמרתי לך שאזכרה ביום שלישי. אני רוצה ביום שלישי לעלות לתורה. אמר לו, אני לא מבין אותך. אין ספר תורה, אתה לא עולה ביום, אי אפשר לעלות ביום שלישי. הוא אמר, אי אפשר, אני פה גביר. אני פה עושה, רוצה שיהיה ספר תורה, רוצה ספר תורה, מה הבעיה? הוא לא הכי הבין בדברים האלה. ראה שהגבאי מתווכח, לא מסכים, הלך לרב.
מגיע לרב עובד הרב, או שלום עליכם, אומר השבוע שזכרה לאבא שלו, הוא אומר, או בשמחה, תעלה, מה אתה צריך? כל מה שאתה רוצה, נעשה סעודה, דברי תורה, הכל, תעלה תורה, מה שאתה רוצה, מפתיר. הוא אומר, כן, אני רוצה להיות לתורה שלישי, בטח, תעלה שלישי, במתי זה הזכרה? יום שלישי, תעלה יום שני. הוא אומר, אתה אומר לי כמו הגבאי, אני רוצה בשלישי לעלות. אומר לו, צדיק, יום שלישי אין ספר תורה. שני וחמישי, שלישי אין, לא מוציא, אין, על פי הלכה, לא מוציאים. הוא אומר לו, אבל שבוע שעבר היה, שבוע שעבר היה ראש חודש. שיש ראש חודש, מוציאים ביום שלישי, זה לא משנה הימים. אמר לו, לפני חודשיים, היה ספר תורה ביום שלישי. אמר לו, זה היה, כי היה תענית, יש צום, שיש צום. אז הוא עושה ספר תורה, ודאי. אומרים, יש צום, יש ספר תורה. אמרנו, כן. טוב, בסדר, הבנתי, סליחה כמו דרב. מיד הלך, התלבש, לקח כמה דולרים, איזה בקבוק ככה, ששתייה חריפה, הלך לפריץ, הוריד את הכיפה, את המצווה של בשביל יהודי, אמרו, אני לא מבין אותך, אתה נותן ליהודים ככה לחיות חופשי, עושים מסחר ביניהם, אתה לא מס, לא מכס, תראה מה הם עושים. הם חיים בשקט, הפינה שלהם לא מפריעים לי, לא אכפת לי מהם. אמרו לו, אם יבוא המלך הגדול, יראה שאתה ככה עושה, אתה תסתבך איתו. הביא לו גם איזה וודקה ככה, חשורת כמה דולרים, אמרתי, זור עליהם גזירה, תגיד להם, אין דבר כזה מעכשיו, כל דבר צריך לעבור במכס, כל דבר לבדוק, אין דבר כזה חגים. פתאום נהיה בלגן שלם, כאילו כרוזים ברחובות, רבותיי, גזירות על היהודים, תפילות, צומות. מיד הרב רץ, חפשו איפה הגביר הזה, תכירו לו מהר. אמר לו, טוב, זה היה יום ראשון בלילה? אמר לו, כן, כבוד הרב, מה? הוא אומר, תקשיב, תראה איזה גזירות, תדבר איתם, כך, תגיד למושל שירחם עלינו. אמר, בטח, דיברתי, קשה מאוד, אני אנסה עוד, תעשו מקבית של כספים, תעשו תפילה, עצרת תפילה. אמר לו, הרב, כן, בטח, תעשו צומות. אמר לו, הרב, אבל עכשיו לילה, אי אפשר לגזור צום מהלילה למחר. אז מה נעשה? אמר, מחר אני אכריז שכולם יקבלו תענית. ליום מחרת, זאת אומרת ביום שני במנחה יקלו תענית, יום שלישי יש צום, צום תפילה וזעקה וסליחות. טוב, אמר אני אלך לדבר איתו, אקח כסף, ידבר עם הפריץ. טוב, מחרת כולם צמים, כולם היה תפילה, הרב מכריז, רבותיי, יום שלישי כולם צמים, אין מה לעשות, גזירות קשות, הנה הגביר הזה ידבר איתם, נראה מה נעשה, השם, פן השם, נסמוך על השם. כולם מקבל תענית למחר, כולם יקלו תענית למחר. מגיעים שחרית, מוצאים ספר תורה, אחרי שחרית, ספר תורה. הוא אומר לו, אי, יש לך יום הזכרה? בטח, הגביר עולה שלישי, בכבוד עולה שלישי, עושים השכבה, אומר קדיש. עלה ספר תורה, מה שהוא רצה. והי ערב, אחרי התפילה, הולך אותו גביר, אומר לפריץ, מה אתה עושה גזירות? אנחנו חברים, הביא לו עוד בא איזה וודקה, איזה כמה מאות דולרים, תבטל את השטויות, מה אתה? חלבו, יש כמו חברים. עשה כרוז, היא בטלה הגזירה. אמר, טוב, בא למחרת, אמר להגביר, ראית? בסוף עליתי שלישי לתורה. עלה שלישי לתורה. אחים יקרים, משה אומר, פרעה, מי זה השם אשר אשמע בקולו? אני לא מכיר מי זה השם. אתה לא מכיר מי זה השם, אה? עד שרואים שפרשה הבאה, והערה, פרעה, תקראו לו שם, תסירו את המוות הזה מעליי, איפה בורא עולם, תקראו לו, לכו תסבכו. עד שבסוף מכות, משה בורו צועק, פעלו עליי, תצילו אותי. מי זה השם, אחים יקרים? בורו העולם מסתיר את עצמו, כי זה דרכו ענבה. בורו העולם זה ענב, הוא לא, אני אראה, טיפה רעמים, טיפה איזה משהו, כולנו מזדעזעים, סופה, טיפה צרות, אדם לא מרגיש טוב, רואי השם, שמע ישראל. ברגע אחד הוא יכול להסיר את לב האבן מקרבנו. אלא מה? הכל בידיו של הקדוש ברוך הוא. דבר אחד הוא השאיר לנו. מה? זה הטיית הלב, הבחירה. לבחור בין טוב לרע, להידבק בו, להתקרב אליו. הבורא יתברך מצפה מאיתנו, שאנחנו נעבוד, אנחנו נחפש אותו. זה לא רק מה שאדם בר מינן מגיע לו צרה, שמשמור. מתפילת התורה באים אנשים לא דתיים, מגיעים לבית כנסת, שמים כיפה ככה, זה כיפה לבנה, באים, קדישים, שהם אבלים או זה, פתאום מתחילים לעשות מצוות. אדם לא צריך צרות בחיים, לא צריך חולאים, לא צריך איסורים. אדם שמגיע מהבחירה שלו לבד, הרי למדנו מהתורה שהשם רוצה את האדם, הוא יכול בשנייה אחת להפוך את ליבו. עד כדי ככה הוא כתוב שהשם יקשה את לב פרעה, למה? למה יקשה את ליבו? כיוון שאם היה לפרעה לב רגיל,
היה מתגייר, תוך שניות היה מתגייר. תראה מי זה השם. כדי שאנחנו נלמד ונכיר מי זה הבורא יתברך, השם ישיר את הלב שלו סגור, כדי שלא יחזור בשלום. הלו, תחכה רגע. אני צריך לחנך את בניו של אברהם אבינו. כי מה שאמרנו, במה נכיר השנה. שם ישראל הגיעו למצרים וראו איך בורא עולם שליט על כל הטבע, איך הוא גאל אותם מתוך מצרים, איך הוא פדה אותם, איך משה גודל בתוך הבית של פרעו. אז הבינו כולם שקיבלו כזאת אמונה במעמד הר סיני, נעשה ונשמע, איך הם זכו להגיע לזה? זה מה שביקש אברהם אבינו, במה ידע? הרי שאמר לו בורא עולם לאברהם אבינו, אל חסני מאברהם, הנה סדום, עושים חטאים השם, עושים עבירות. שאברהם, השם, אל תדבר איתך, אולי 50, אולי מכינה השם, אולי 45, אולי 40, מתחנן. רשעים, אנשי סדום, מעשים נוראים עשו, מתחנן אברהם שיציל אותם בורא עולם. לא עלת בידו, היו רשעים מדי, לא היה שם 10 צדיקים. הבנים שלך 400 שנה, אומר לך בורא עולם, 400 שנה, שעבוד, קושי, צרות, ימותו שם ילדים. אתה לא מבקש הנחה, 300, 250, משהו. למה אברהם לא מבקש? למה הוא לא מבקש? הבנים שלך לא אנשים רעים, צדיקים. אברהם יודע שכל התכלית של מצרים זה לטוע בתוך הלב של כל יהודי ויהודייה, כל אחד ואחד מאיתנו, בדורי דורות, שנקבל את האמונה האמיתית החקוקה בתוך ליבנו. לכן אברהם לא מבקש, מה פתאום? וייצאו ברכוש גדול. חוש גדול זה לא כסף וזהב, אחים יקרים. חוש גדול זה התורה הקדושה, שזה הרכוש שטוב שכרה משכר כסף. קרעי מפנינים, שיהודי דבק בתורה, אחים יקרים. יודע את דרכי השם, יודע מה זה מצוות השם, איך מתנהגים בכל מצב ומצב, איך מחנכים ילדים, איך מתנהגים בבית, בעבודה, בגזל, בלשון הרע, בכל דבר. האדם זכה שכל העולם הזה נהפך הוא למצווה אחת גדולה, ואז זוכה שלא גואל את הגאולה רק הכללית, הגאולה הפרטית שלך. אתה תהיה משה שלך, של עם ישראל. אתה תגאל את עצמך בעצמך. אם אין אני לי מי לי, אם אתה חושב שאת אנשים יעזרו לך, יבוא רב אחד יעזור לי, יבוא מישהו יגאל אותי. לא. אל תחכה למשיח שיגאל אותך מהצרות שלך. המשיח יגאל את כולנו לכבוד השם יתברך. לכבוד חילול השם, בית המקדס השמם. תבקש את המשיח בשביל הכלל. אבל אתה תהיה המשיח של עצמך, אתה. כל אחד יהיה המשה של עצמו. שיראה איך אני לא נשאר. אני יקר משה רבנו היה בארמון, יושב עם החליפה שלו, הכל בסדר. הולך משה רבנו, רואה שמרבימקים, מצרי מכה יהודי. למה אתה מרביץ לו? רואה מה עשה לו בבית. הלך, שם אותו כל הלילה בחוץ, יעבוד, והלך, השם ירחם, עשה מעשה שלא יעשה, עם האישה שלו. הלך משה, והרג אותו, אותו מצרי. למחרת הוא רואה שיהודים רבים ביניהם. מה זה? מי שמך שופט עלינו? מה אתה? מי אתה בכלל? בא להרגיע, בא לעשות שם. אומר, ידעתי. למה? שון הרע, אני הלכתי, הרגתי מצרי, סיפרתם עליי, הדבר נודע. אדם זה ראשון הרע, משה רבנו אכפת לו. אכפת לך. אומר המדרש, למה השם בחר את משה רבנו להיות גואל של ישראל? אומר המדרש שפעם אחת ברח, הכבש, אחד הטלאים שלו, כבש קטן ברח מהעדר. משה רודף אחריו, איפה אתה הולך? עד שהוא הגיע לזה מים, שותה היה צמא. הוא אומר, אוי לי שרדפתי אחריך, אוי לי שככה. מה עשה משה רבנו? הרים את הטלה על הכתפיים שלו, והחזיר אותו לעדר, כיוון שהוא רדף אחריו. אמר בו עולם, ככה אתה דואג לצון, לבעלי חיים. אתה ראוי להיות הרועה של עם ישראל. רע היה מהם, אומר הזוהר, על משה רבנו. אחים יקרים, אדם רוצה שהשם יבחר בו. קודם כל תבחר בעצמך. תבחר איך אתה יוצא מהמצרים. מה זה מצרים? כן? אלה בשמות בישראל, הבאים מצרים, מצרימה. מה זה מצרימה? מצרימה זה בהי פתוח. כל מי שבא למצרים, כל אלה, הם יצאו מהגלות. הם לא השתעבדו למצרים. אבל מצרים זה מם סגורה. כל מי שהיה שם לא יצא, במצרים. הוא אומר, מצרים זה מצרים. לא סתם, אני
השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים. זה עבר, הווה ועתיד. מצרים שהייתה שמה, מצרים שאתה נמצא כל יום ביום. איך אני יוצא מהבעיה הזאת, ריבון? אתה אומר, תשמע, תעזור לי, תתן לי קומבינה. הבעל הבית יהיה למשכורת, הרופא יהיה נחמד, כל... תדבר עם השם יתברך. מוציא אותך מארץ, מהארציות, מהמצרים הסגורים האלה. אם אתה תאמין ותקווה בתוך לבך, שרק הקדוש ברוך הוא יכול להוציא אותך. רק הוא יכול לגאול אותך, להושיע אותך, לרפות. כי בידו הכל. אז באמת... תזכה לגאולה, נזכה כולנו בעזרת השם נדבר בקרוב, לצאת מהמצרים, מהכל הצרות, ונשמח בהמשיח זיון עמקן יהי רצון. יעקב ברוך.